עכשיו אנחנו בשביל. הוא גם בחוץ כדורגל לא מוביל אותה. וואו, לחוץ. הילה עזב את עירונית טבריה? הנה המסעדה, דורין. איפה אדל זאתי? אדל! בוא לפה. זה לא תגיד בכחול הזה. איפה הוא? אני רואה אותך מאחור, אל תדעי. פאפה. אוי, תראו איזה הליכה. והנה דורין. די, באמת. כן, יש לכם שושלית. מה זה מונחה? זה... יואו. לוקחים אותו לגן שעשועים. עכשיו. תראו איזה יפה. אז נתראה שנעלה לאוטובוס. ביי.